יש לי כאן איזושהי מצגת שדווקא הכנתי לאיזשהו כנס שהייתי בו ביום שישי אחרי הבחירות בחול. בגלל, אתם רואים, לפעמים גם למי שעומד פה יש תירוצים וגם לא מתים אנשים, אז בגלל שטטיאנה עשתה לנו את ההפתעה הבלתי צפויה, אני לא הספקתי לתרגם את זה לעברית, אבל מכיוון שכאן כולכם אקדמאים, אז תוכלו להיעזר גם באנגלית, אז זה יהיה עוד איזשהו תרגול נוסף, וכמובן זה רק לידים, זה לא ממש מה שצריך לדעת, את מה שצריך לדעת אני אגיד. קיצר, אז אנחנו עומדים עכשיו בפתחו של עידן שבו טראמפ יהיה נשיא. דונלד ג'ון טראמפ יהיה נשיא ארצות הברית. השאלות שנשאלות בכלי התקשורת, במכוני המחקר, לדעתי אפילו במטה של טראמפ, ואני תכף אפרט, זה מה קרה, איך זה קרה, איך פספסנו את זה שזה הולך לקרות, ומה המשמעות של מה שקרה. אז קודם כל נתחיל בליל הבחירות. תראו, כולנו הגענו לליל הבחירות כשההבנה הייתה שדונלד טראמפ הולך לנצח. סליחה, שהילרי קלינטון הולכת לנצח, בוודאי. נו, אז טוב, טוב שמישהו אמר משהו, תתעוררו. כולנו הגענו בהבנה שהילרי קלינטון הולכת לנצח וביג טיים. נייט סילבר, אותו גורו סקרים שכולם רוממו ופיארו בעקבות העובדה שבבחירות הקודמות לפני 4 שנים הוא ידע לנבא בכל אחת מ-50 המדינות בארצות הברית מי ינצח בה, נייט סילבר אמר שלהילרי קלינטון בסופו של דבר יש סיכוי של 78% לנצח. אז נכון, אפשר הוא גם אמר של דונלד טראמפ יש 22% לנצח, אבל הגענו ליום הבחירות שנייט סילבר אמר 78% להילרי קלינטון לנצח, והתחזית שלו בעיני רבים נחשבה שמרנית. אנשים ירדו עליו, על התחזית השמרנית שלו, הוא הרי לא סוקר. אני מניח שבמהלך מערכת הבחירות שמעתם הרבה, קראתם בתקשורת נייט סילבר, נייט סילבר. נייט סילבר לא מבצע סקרים. הוא משתמש בסקרים של גורמים אחרים, עיתונים, טלוויזיות, מכוני מחקר, גם פוליטיקאים סקרים שמגיעים אליו. הוא מזין את זה לאיזושהי תוכנת מחשב שהוא המציא, תכנת, והוא מריץ כל פעם, הוא מריץ את התוכנה הזאת 20,000 פעמים. כאילו בכל מבחן הוא מריץ את זה 20,000 פעמים. האחוזים שהוא נותן זה לפי מספר האחוזים שהתוכנה הצביעה על ניצחון של זה או על ניצחון של זה. כלומר, בסופו של דבר התוכנה שלו אמרה אמרה 78% מתוך 20,000 שהילרי קלינטון תנצח. וכמו שאמרתי, זאת הייתה תחזית שמרנית. הנה, יש לנו פה איש שמבין בסטטיסטיקה עכשיו, נכון? התחזית של הניו יורק טיימס דיברה על 93% שהילרי קלינטון מנצחת, זה היה בתחילתו של הלילה. אני, בימים שקדמו ליום הבחירות, אני הסתובבתי בפלורידה. מי שלא הספיק לראות, אנחנו מיד נשלים את החסר. הסתובבתי בפלורידה ודיברתי עם אנשים, ראיתי מיני דברים, עשיתי עבודות, כתבות. בסופו של דבר, כל סיפור הכיסוי, ההגעה למטות הבחירות בניו יורק של שני המטות היה הפעם מאוד מאוד בעייתי. הגיעה הודעה שצריך להגיע לקבל אקרדיטציה, אישור כניסה לליל הבחירות למטה של הילרי קלינטון כשאני הייתי בפלורידה.
ונורא נורא כעסתי והייתי מאוד מתוסכל, משום שהוחלט שמישהו אחר יהיה במטה של הילרי קלינטון, ואני נורא רציתי להיות במטה של המנצח. והיה ברור שזה המטה המנצח. ההזמנה להגיע לקבל את האקרדיטציה למטה הבחירות של דונלד טראמפ, הגיעה ממש ברגע האחרון, ביום הבחירות עצמו, ביום שלישי בצהריים. אז אני ניגשתי ו... עשיתי אקרדיטציה ונכנסתי למטה הבחירות של דונלד טראמפ, חיכיתי שם לליל הבחירות. לפני שנמשיך על מה שהיה בליל הבחירות, בואו ונראה רגע את האווירה שאיתה הגענו לליל הבחירות בכתבה האחרונה שאני העברתי מפלורידה. בבקשה, זאת הכתבה השנייה. וושינגטון לפלורידה, מדינה קריטית לשני המתמודדים, קריטית יותר לדונלד טראמפ, אבל בהחלט מי שאולי יכריעו את הכף במערכת הבחירות הזו הם המיעוטים, בראשם ההיספנים, הקהילה ההיספנית. והרד ניר שוחח עם תומכי הילרי קלינטון וגם פגש כמה היספנים תומכי טראמפ ושאל אותם מה ההיגיון בתמיכה שלהם. הנה הכתבה שלו מפלורידה. My name is Vincent Foster. I'm a gay black Republican supporting Trump. My name is Denise Galvez. I'm a woman and I'm Latina and I'm supporting Trump. My name is Luis Caballero. I'm a gay Hispanic Air Force veteran, also half Jewish, and I'm supporting Trump. עמותת מיעוטים למען טראמפ פועלת מהמשרד שבו עובדת דניז, מקום צנוע שמשמש אותה להכוונה עסקית. יועצים אסטרטגיים היו ודאי מהססים לתייג כל אחד מהם כתומך של דונלד טראמפ, עניין של סטריאוטיפים. לא רק שלהם, שלו. They're bringing drugs, they're bringing crime, they're rapists, and some, I assume, are good people. I am not in favor of gay marriage. Do you believe in punishment for abortion? There has to be some form of punishment. For the woman? Yeah. ולמרות זאת, כל אחד מהם תומך בו בלב שלם. More than anything, I support him because he's a businessman, and I think that with all the corruptness that we've seen in the last 8 years, and the corruption, I think we need somebody who's anti-establishment to shake things up. Underneath a Trump administration, there's going to be a big crackdown of the terror cells we have going on here. Doesn't it scare you that he will be the president of the United States being gay? Well... You get the package with Donald Trump, he's not going to be politically correct. He's going to say his piece. I think Donald Trump's going to make America great again. 4.5 מיליון היספנים חיים בפלורידה לבדה כרבע מהאוכלוסייה. אתמול הם התכנסו בטמפה להפנינג. את הארומה של הסיגרים הרבים שמחרו וישנו כאן לא נוכל להעביר עליכם, אבל להראות איך מכינים את גליל הטבק הזה שהוא חלק מהתרבות הלטינית, אנחנו בהחלט יכולים. האירוע לא הוגדר פוליטי, אבל יומיים לפני הבחירות התאונות האלה לא ניתן להתחמק. I'm Hispanic. We share a lot of the same experiences of how great countries were lost when you elected someone that you already knew had lied, had manipulated our system. I lived in Cuba. I know what it's like not to have rights. I know what it's like to stand in line for rice and bread, and so he doesn't have a clue what it's like to not have what you need. מיס לטינו היוצאת ומיס לטינו הנכנסת, מלכות היופי של הקהילה, מצהירות על תמיכה בקלינטון. You are going to vote? Yeah. For whom? Hillary Clinton. You don't trust Trump? No. Well, I prefer Hillary more. I go more for her ideas and her beliefs. והן לא היחידות. How many kids do you have altogether? I got 5 babies. 5 babies? Well, one woman, sir. What do you think will be best for the future? Hillary stands for us. I vote for Hillary. My vote's for Hillary. My wife votes for Hillary. Everybody in my household, Hillary. She got a lot of the, how you say it, in Spanish. Ella viene de muchas, con el esposo. Ella tiene mucha mentalidad. Tiene corazón para ayudar a nosotros los latinos. So, por eso es que yo creo que ella sí lo va a hacer. בני אדם הרי בחרו את שכניהם לפני שיכולים היו לבחור חברים בפייסבוק. מכיוון שכך מאוד קל לאפיין כאן את אזורי המגורים לפי הנטייה הפוליטית. ודרכנו עכשיו ממיאמי לטמפה,
פגשנו באירוע צדקה של משפצי מכוניות עתיקות שנטיותיהם הפוליטיות התבררו מאוד ברורות. Now what you're looking at is a 1938 DeSoto S5 touring sedan. And it's all original steel body. American car, huh? American, yeah. Made in the good old USA, huh? Absolutely, Detroit, Michigan. And where are you coming from? From Lakeland, Florida, about 70 miles east of here. Yeah. Is that Trump country over there? Absolutely. וכשאנחנו פונים ללכת, דורשת הגברת שנתבונן בתוך המכונית פנימה. כן, פה למעלה אני רואה גם מיני שחזורים ופיתוחים מאור, אני מניח שזה לא היה במקור, אבל וואו. תראה, סמי, מה אני רואה כאן מאחורנית במושב האחורי, טומי גן. Debbie, what's that weapon over there in the back seat? That is to keep everybody under control here. Nobody messes with us. So you are for the Second Amendment? Yes, sir. האופנוע הזה, שלדברי בעליו מזוהה עם סטיב מקווין, נטול בלמים. במקור, אני לא מצליח להתאפק וחוטף. Now, this machine here does have no brakes, does it? That's correct. Some similarities with Donald Trump, isn't it? No, I don't believe so. Does he have brakes? Are you leaning the other direction? Why is he answering? Sorry? You might be leaning Democrat. No, I'm leaning nowhere, but... I understand. במערכת הבחירות האמריקאית ההזויה הזו כבר קשה להבחין בין חדש לישן, בין טוב לרע ואפילו בין ימין לשמאל. We're Republican women for Hillary. Republican women for Hillary. Hillary. Yes, you we have are. To explain this yes. to me. We as Republican women were not pleased at all with the candidate and so we came together and decided that we would all be a team and support Hillary Clinton. סמי לזמי וערד ניר מפלורידה. ככה הגענו לבחירות. שמתם לב בוודאי, ליום הבחירות, שמתם לב בוודאי שיונית אמרה שערד ניר הצליח אפילו למצוא כמה היספנים שתומכים בדונלד טראמפ. כן? אנחנו ניגשנו לאנשים האלה כקוריוז, ובאמת לא חשבנו שהיספנים יתמכו בדונלד טראמפ. תכף נגיע למה שיצא. כל הכתבה פה הייתה... לכאורה מאוזנת, אבל נקודת המבט הייתה שהאנשים האלה הם בגדר של קוריוז, אותם מיעוטים למען טראמפ. כמו שאמרתי, לא היית מצפה מהאנשים האלה לתמוך בדונלד טראמפ, ועוד הראיתי את מה שהוא אמר עליהם, כן? כלומר, הגענו בסטייט אוף מיינד, בתפיסה מאוד מאוד ברורה. עכשיו, כמו שאמרתי לכם, אני הייתי במטה הבחירות של דונלד טראמפ, ולא רק אנחנו היינו בתפיסת העולם הזאת, גם האנשים של דונלד טראמפ, האמינו לי, היו בדיוק באותה תפיסת עולם. בתחילת הערב, כשהחלו להיסגר הקלפיות והתחילו להגיע סקרי יציאה, מה שאומר הסקרי אמת, אותן קלפיות מדגם שמשווים אותם לקלפיות האמיתיות, התחילו לעבור כל מיני מתדרכים מטעמו של טראמפ ואמרו, רבותיי, ברור לנו שאנחנו זקוקים לנס. זה מה שהם אמרו לעיתונאים הרבים שהיו שם, דרך אגב, הרבה פחות ממה שהיו במטה של הילרי קלינטון. עד כדי כך שבקרב אנשי התקשורת האמריקאים שם, התחיל איזשהו מין דיון והערכות שבסופו של דבר דונלד טראמפ בכלל לא התכוון לנצח בבחירות האלה. ראינו שם הטלוויזיה... היו מצלמות של טראמפ טיווי, שזאת יוזמה חדשה של דונלד טראמפ בעקבות הבחירות האלה. ואמרו, זה למעשה מסע יחסי הציבור הגדול ביותר למיזם הבא שלו, טראמפ טיווי. אמרו, 40 אלף צופים שבועים כבר יש לו, הוא יכול להתחיל עם המיזם הזה. כל אלה שרצו אחריו בבחירות, אף אחד לא האמין שהוא יקבל יותר מ-40 אלף קולות. מטה הבחירות של דונלד טראמפ היה מאוד מאוד צנוע. הילרי קלינטון שכרו מטה במה שנקרא ג'אביס סנטר, שזה אמפיתיאטרון מאוד מאוד גדול במנהטן, לא רחוק מאיפה שטראמפ שכר את האולם בשביל שהוא רוצה, אבל האולם שהוא שכר היה אולם נשפים במלון הילטון.
הילטון מנהטן, כן, זה קצת יותר גדול מכל מלון הילטון שאתם יכולים לראות פה לחופי תל אביב, הרצליה או פארק בנתניה, אבל זה אולם נשפים במלון. אני במהלך הלילה, ניצן הורוביץ, שהיה במטה של הילרי קלינטון בהתחלה, לקח את המצלמה, לא יודע מי מכם צפה וראה, לקח את המצלמה והלך מסביב באולם, כאילו באצטדיון של הילרי קלינטון. אז אמרו לי, אנחנו קוראים לזה בשפה המקצועית ווקאפ, כן? ללכת עם המצלמה. צעקו לי באוזן, תעשה ווקאפ גם אתה, תעשה ווקאפ גם אתה, אבל לי לא היה לאן ללכת, לי היה חצי מטר על חצי מטר עם החצובה, אם הייתי זז משם כבר מישהו היה תופס לי את החצובה הזאת, ודרך אגב, באזור הסגור לעיתונאים שאנחנו רק צפינו עליו ולא יכולנו להיות חלק ממנו, לא היו אנשים בכלל, לא היה עם מי לדבר, לא היו שם אנשים שבאו לסמוח, היה שם איזה בר שמכרו בו אלכוהול, ואני עוד התבדחתי בתחילת הערב, אמרתי שמי שיגיע יוכל להפיג את העצב שלו באלכוהול, אפשר גם, אמרתי שאפשר יהיה גם לשמוח עם אלכוהול, כן, אבל באמת זה הכל נראה כאנקדוטות לא רלוונטיות. לא ארגנו שם חגיגות שמחה. לצורך העניין, פה אני מראה, אתם רואים למעלה מצד ימין שלכם למעלה, רואים את הבחירה השנייה באובמה. למטה אתם רואים את הבחירה השנייה בג'ורג' דאביליו בוש. כלומר, בשני המטות האלה זה לא היה ברור שהם הולכים לנצח. זה היה, הייתו מערכות בחירות עם קרב מאוד מאוד צמוד, גם ב-2012 וגם ב-2004. ובשני המטות האלה, בכל זאת, כמו שאתם רואים בתמונות שאני בחרתי להראות כאן, הכינו קונפטי, הכינו בלונים, הכינו מיני דברים, והיה ויהיה ניצחון, שנוכל לחגוג את הניצחון. אצל דונלד טראמפ זה לא היה בלילה הזה, לא היה שם שום דבר. הוא גם לא כתב נאום ניצחון. הילרי קלינטון כן כתבה את נאום הניצחון. ובמהלך הלילה הספר שלו הוא בחור ישראלי, אז סיפרו, כאילו, העלו אותו לשידור, ניסו להעלות אותו לשידור אצלנו בלילה, והוא לא היה מוכן לעלות לשידור, אבל הוא אמר שהוא לא יכול לדבר בשידור מכיוון שקראו לו לסדר את הבלורית, ואז הוא אמר שבעצם זרקו אותו מהחדר כי הוא עכשיו טראמפ כותב את נאום הניצחון. בכל אופן, לא נערכו שם לליל ניצחון, ממש לא. עכשיו, אם אני חוזר שוב ליום קודם, אני ביום שני בבוקר, אחרי שצילמתי את הכתבה שהראיתי לכם, עוד הספקתי להיות בעצרת של דונלד טראמפ בסרסוטה בפלורידה, העצרת האחרונה שלו בפלורידה. ואמרתי את זה בשיחות טלפון אחרי העצרת, ולשמחתי, אם פעם אני אצטרך, אם תקום ועדת חקירה על כישלון התקשורת, אז יש לי איזשהו סוג של אליבי. אני אמרתי ליונית במשדר של 19:00 ביום שלישי, במהדורה מוקדמת, אמרתי לה שאני חושב שהאמירה שדונלד טראמפ הוא איש של התקשורת ואיש של הרשתות החברתיות, היא אמירה שעושה לו עוול. מכיוון שדונלד טראמפ בחיים האמיתיים הוא הרבה הרבה יותר טוב מאשר בטלוויזיה. הרבה הרבה יותר טוב מאשר בסאונד בייטים שאנחנו בוחרים ממנו, הרבה יותר טוב מאיך שהוא מצטייר ברשתות החברתיות. אני הייתי שם, אני ראיתי, הוא סוחף את האנשים, הוא הרבה יותר קוהרנטי בעצרת בכיכר. ממה שהוא יוצא בטלוויזיה, איך שמציגים אותו בטלוויזיה. ואני אמרתי את זה ביום שלישי בערב, שלמזלם של אלה שלא רוצים שטראמפ ייבחר, דרך התקשורת הזאת היום היא שולית יחסית בקמפיין, יחסית לימים עברו. אבל שוב, בדיעבד, בניסיון לעשות פוסט מורטם ולהבין מה קרה,
נראה לי שדונלד טראמפ כן הבין את זה, ואנשים שלו הבינו את זה, כי הוא הרי חרש את ארצות הברית לאורכה ולרוחבה, כפי שלא היה בשום קמפיין קודם. ביום שני, לפני יום שלישי, שבו היו הבחירות, הוא עשה 8 הצהרות בכל ארצות הברית. הוא נסע למישיגן, אותה מדינה שבסופו של דבר אפשרה לו לשבור את מה שכונה החומה הכחולה, את חומת האש של הילרי קלינטון, ולתת לו את האלקטורים. אז בכל זאת, מה שאני רוצה להעיר פה באלף, וזה חומר לחוקרי תקשורת ולחוקרים במדעי החברה, לדעתי מערכת הבחירות הזו הראתה לנו שיש משהו מעבר, עדיין מעבר לטלוויזיה ולרשתות חברתיות, יש את החיים האמיתיים שקשה לנו היה לאתר אותם, ומסתבר שהם קבעו את הלך הרוח הרבה יותר ממה שניתן היה להבין ברשתות החברתיות ובטלוויזיות. עכשיו, הייתה עוד דרמה בערב הזה, מכיוון שכשהתברר שדונלד טראמפ יהיה הנשיא, התחילו דיבורים על זה שהוא כותב את נאום הניצחון שלו, סיפרתי לכם את הטיפים מהספר, ואז בשתיים בלילה יוצא ראש המטה של הילרי קלינטון, והוא אומר, חבר'ה, לכו הביתה. אנחנו נמשיך לספור את הקולות. לכו הביתה. שזו דרמה מאוד גדולה במונחים של ארצות הברית. מה שמקובל בארצות הברית, זה לא כתוב בשום מקום, אבל את זה תמיד עושים. בדרך כלל הטלוויזיות הן אלה שמכריזות על המנצח בבחירות. ברגע שהטלוויזיות מכריזות מי הנשיא, ובדרך כלל זה גם מתאים לנתונים של המטות, המפסיד מרים טלפון למנצח, יוצא אל הקהל שלו במטה שלו ונושא את ה-concession speech, שזה נאום ההפסד, ורק אחר כך עולה המנצח ונושא את נאום הקבלה, ה-victory speech, נאום הניצחון, או נאום ה-acceptance speech, שהוא מקבל על עצמו את תפקיד הנשיא כפי שהעם בחר. למה זה קורה? שוב, מכיוון שלצורך העניין, עד לרגע זה אנחנו לא יודעים את המניין הסופי של הקולות. עדיין סופרים בכל מיני מקומות בארצות הברית. כל עוד המפסיד לא מודה בהפסד, לכאורה, כמו שראינו בשנת 2000, הוא יכול לפנות לערכאות, לבקש ספירה חוזרת, לערער על תוצאות כאן, לערער על תוצאות שם, הכל עדיין פתוח. ואז המנצח עוד לא מנצח, משום שמי שהתמודד מולו עדיין מאתגר את הניצחון שלו, עדיין חושב שהדברים לא מתנהלים כמו שצריך. מכיוון שכך, זה היה מאוד מאוד מוזר שג'ון פודסטה יצא ואמר, לכו הביתה, אנחנו עדיין סופרים. לכאורה המסר הוא, אנחנו לא מקבלים את התוצאות כפי שהן כרגע, אנחנו מתכוונים לפנות לבתי משפט, מתכוונים פשוט לאתגר, לערער על התוצאות האלה. כעבור חצי שעה בערך, הם צייצו מהמטה שהילרי קלינטון התקשרה לדונלד טראמפ וברכה אותו על הניצחון. זה פתח את הפתח לנאום הניצחון של דונלד טראמפ, ששוב, זה לא היה לפי הנועל הרגיל, משום שבדרך כלל המפסיד נושא נאום קודם, אבל כנראה שהילרי קלינטון הייתה במצב מאוד מאוד קשה, היה לה קשה להתמודד עם זה, ואת נאום ההפסד שלה היא, או הוויתור שלה, היא נסעה רק למחרת בבוקר. אבל זה כבר ממש לא רלוונטי. כשטראמפ עלה לנאום את נאום הניצחון שלו, כפי שאמרתי, בלי קונפטי ובלי בלונים ובלי שלטים ובלי שום חגיגה מתוכננת, אפילו בלי מוזיקה כזאת שנכנס המנצח ומפארים ומעללים אותו, הוא דבר ראשון הודה להילרי קלינטון והרעיף עליה קומפלימנטים. על מה שהיא עשתה בשביל מדינה. למעשה, היה שינוי של 180 מעלות בטון של הדברים שאמר, באופי של הדברים, הוא היה מאוד מאוד מפויס. עכשיו, השאלה הנשאלת, מי זה טראמפ? טראמפ מהקמפיין, או טראמפ מנאום הפיוס?
ככה או ככה, טראמפ הזה או טראמפ ההוא, בעצם הבחירה של טראמפ, האמריקאים העבירו שלושה מסרים עיקריים לתפיסתי. קודם כל, סוף עידן הגלובליזציה, לפחות מבחינת התפיסה שלהם. הם לא רוצים יותר גלובליזציה. אם אפשר לעשות את מה שטראמפ הבטיח, אתם שואלים אותי? לא. אבל אם הייתם שואלים אותי, גם הייתי אומר לכם שהוא הפסיד, אז למה לכם להקשיב לי? כן? דבר שני, זה סוף עידן הפוליטיקלי קורקט. שמעתם שם את הבחור שהוא גם גיי, גם לטיני וגם יהודי, הכל, והוא אמר, כן, אני אבחר בשביל טראמפ, אבל זה סוף הפוליטיקלי קורקט. אז אפשר יהיה לכנות שחורים במילים לא יפות, ואפשר יהיה להשתלח במוסלמים, ואפשר יהיה לדבר על נשים, הכל בסדר, זה נגמר. האיש הזה היום הוא נשיא ארצות הברית. הוא נבחר להיות נשיא ארצות הברית, ואתם יודעים מה? הוא גם יהיה נשיא ארצות הברית עד השלושה בנובמבר 2020 לפחות. זאת אומרת, ההחלפה, אם הוא לא ייבחר לתקופת כהונה נוספת, הנשיא הבא ייכנס לתפקיד ב-20 בינואר 2021. אבל הבחירות הבאות יהיו בשלושה בנובמבר 2020. זה מועד הבחירות הבאות. שם זה לא כמו שאצלנו נפיל את הממשלה, נלחם בממשלה, נוביל לבחירות, אין כזה דבר בארצות הברית של אמריקה. והבחירות האלה גם לא רק שטראמפ זכה, אלא גם הרפובליקנים זכו ברוב בשני בתי הקונגרס, גם בסנאט וגם בבית הנבחרים. הבחירות לקונגרס מתקיימות כל שנתיים, והצ'אנס הבא של האמריקאים לשנות, אם משהו לא נראה להם, זה לשנות את ההרכב של הקונגרס רק ב-2018, בנובמבר 2018. עד אז, כאילו בשנתיים הקרובות, לטראמפ יש את כל היכולות לעשות מה שבא לו. אז הוא יכול לשנות את הגלובליזציה, באמת לגרום לזה שיחזרו לבנות מכוניות בארצות הברית? לא יודע. אבל הוא אמר, מה שבטוח שלארצות הברית יהיה תפקיד גלובלי חדש, לכאורה הוא אומר לא אכפת לנו ממה שקרה, הוא אמר לפני הבחירות לא אכפת לנו ממה שקרה בעולם, ממה שקורה בעולם, אנחנו צריכים לדאוג לארצות הברית בלבד, איך זה יתבטא אנחנו לא יודעים, גם תכף נשמע כמה דברים שהוא אמר על אסד ועל פוטין. סליחה? הנה אמרתי שלושה, סוף הגלובליזציה, סוף עידן הפוליטיקלי קורקט ותפקיד עולמי חדש לארצות הברית. שינוי בתפקידה העולמי של ארצות הברית. מבין שלל הקריקטורות שפורסמו בשאלה מה קרה, אני הכי אהבתי את הקריקטורה הזאת שפורסמה בניו יורקר, שבה רואים את הכבשים רואות באחו, ויש שם שלט בחירות של הזאב, שאומר, אני אוכל אתכם. ואז הכבשים אומרות, הוא אומר את הדברים כפי שהם. הוא אומר את האמת. הוא לא מסדר אותנו, כן? אז הן מתמסרות לאיומי הטרף של הזאב. אני מאוד אהבתי את זה. דבר נוסף שמאוד מעניין לראות אותו בהקשר הזה של הבחירות, שאיך זה קרה בסוף, הטבלה הזאת. תראו, בצד שמאל אתם רואים את כל אלה שהצביעו עבור הילרי קלינטון בכחול. בצד ימין אתם רואים את הרוב של אלה שהצביעו לדונלד טראמפ. לכאורה, על פניו, מה שישר קופץ מהטבלה הזאת, זה black man, white woman, white women, בחרו בדונלד טראמפ, ו-black man, black women, latino man, latino women ו-others, בחרו ברובם עבור הילרי קלינטון. לכאורה, יש כאן איזשהו שבר גזעי
בארצות הברית של אמריקה. אבל בואו נסתכל ב... סליחה? לטראמפ בחרו האדומים, שזה גברים לבנים ונשים לבנות, ועבור הילרי קלינטון בחרו השחורים, הרוב כמובן, השחורים, הלטינים ומיני אחרים. אני מניח שבקרב האחרים האלה זה גם יהודים. מה שמעניין פה, רבותיי, זה, אוקיי, קודם כל אנחנו רואים את השבר הגזעי בארצות הברית. אנחנו רואים איזשהו סוג של אולי תגובת נגד לימי אובמה. הלבנים בארצות הברית הרגישו שאובמה לקח צעד אחד יותר מדי קדימה בליברליזציה שלו. מדברים על אנטי-ממסדיות, אנטי-וושינגטון, נגד הפוליטיקאים שעלו לכולם על העצבים. אבל בואו נסתכל עוד פעם על הנתונים האלה ונשאל האם אכן מדובר בשסע גזעני, בשבר גזעני. תסתכלו עוד פעם על הצד לא על הרוב, לא על הרוב של אלה שהצביעו עבור הילרי קלינטון. תראו ש-13% מהשחורים הצביעו לדונלד טראמפ. 33%, שליש מהלטינים, הצביעו עבור דונלד טראמפ. ויותר מזה, שליש מהנשים הלטיניות הצביעו בשביל דונלד טראמפ. כלומר, חבר'ה אלה שאני התייחס אליהם כקוריוז בחדר המוזר הזה שם במיאמי, הם עשו עבודה. גם שחורים וגם לטינים והרבה לטינים הצביעו בסופו של דבר עבור דונלד טראמפ. אין לי כאן את השיקופית, אבל יותר מ-50% מהצעירים, 57% מהצעירים הצביעו עבור הילרי קלינטון. 43% הצביעו עבור טראמפ. כלומר, הרוב של הצעירים הלך עם הילרי קלינטון, לא עם דונלד טראמפ. אז סביר להניח, אם אנחנו מנסים לחפוף את הנתונים כאן, אז יש להניח שהלטינים שהצביעו עבור דונלד טראמפ הם המבוגרים יותר, וכנ"ל השחורים יותר. מה זה אומר? קודם כל זה אומר שמדובר בהצבעה שמרנית. כן, הצבעה שמרנית, הצבעה שהיא יותר יותר מהצבעה אנטי-ממסדית לתפיסתי, היא הצבעה נגד הקדמה. הצבעה שנובעת מאיזשהו סוג של פחד מליברליזציה, שהיא ליברליזציה גם פוליטית, גם חברתית, ולתפיסתי רבותיי, גם טכנולוגית. וזה מחבר אותי למה שאמרתי לכם קודם על העצרות ועל טראמפ במיטבו באחד על אחד. אז אני מניח, אני באמת מניח, שהאנשים האלה שהצביעו נגד, או בעד טראמפ ונגד הילרי קלינטון, האנשים האלה הם בעיקרם מאוד דומים לאנשים שהצביעו בעד הברקסיט בבריטניה. זה אנשים מבוגרים שמאוד רוצים לחזור לחיים של פעם, שמרגישים מאוימים מהאינטרנט ומהפייסבוק ומכל האפליקציות ומכל הדברים האלה, מזה שלוקחים להם את העבודה למקומות אחרים, מהטכנולוגיה, מהרובוטיקה, מהמדפסות התלת מימדיות. הם רוצים את החיים של פעם. זה מאוד מאיים עליהם. זאת, אני רוצה להצטרך להוכיח את זה, אבל זאת התחושה שלי. סיבה נוספת למה שקרה זה שהילרי קלינטון, ורבותיי, מדובר באישה מאוד מאוד מוכשרת. אישה עם המון המון ניסיון, אבל אישה שהאמריקאים פשוט לא סובלים. במדד החביבות שהאמריקאים מפרסמים מאז 1988,
לגבי הפוליטיקאים שלהם, מדד הערכה, הילרי קלינטון מקבלת את הציון הכי גבוה, חוץ מדונלד טראמפ. כלומר, דונלד טראמפ הוא היחיד שקיבל את ה... את ה, את הציון, ציון חוסר סביעות הרצון, או חוסר הנחמדות, או חוסר ה-unlikeability, הם קוראים לזה באנגלית, חוסר היכולת להתחבב. דונלד טראמפ קיבל ציון יותר גבוה מהילרי קלינטון, ובכל זאת הוא זכה. מכיוון שכך אני טוען, קודם כל שלהילרי קלינטון, מעבר לזה שהיא לא חביבה, היא לא בחירה. בחטא, כן? קשה מאוד לבחור בה. אין לה את היכולות להיבחר. היא לא נסחפת, היא לא סוחפת את הקהל כמו שדונלד טראמפ סחף את הקהל. במובן הזה, להילרי קלינטון יש אותה נטייה כמו של שמעון פרס. אותו דבר. אני לוזר? לא, אתה לא לוזר. אבל לא הצלחת לנצח בבחירות. לא הצלחת להיבחר אף פעם להיות ראש ממשלה. למרות ש... היום יותר מתמיד כולנו יודעים, מכירים ומוקירים את פועלו של שמעון פרס, אבל מה לעשות, אף פעם הוא לא הצליח להיבחר להיות ראש הממשלה. זה מה יש. ויש עוד נקודה, גבירותיי ורבותיי, שאני כן חושב שהיא מאוד משמעותית. היא לא מופיעה לי בשקף, למרות שכמו שאמרתי, היום כבר... מטה-פוליטיקלי קורקט, הילרי קלינטון היא אישה. נראה לי שהאמריקאים לא בשלים לבחור באישה לנשיאה. הם עשו לה את המוות, גם כלי התקשורת, וגם הרשתות החברתיות, וגם המועמד או המתמודד שעמד מולה, עשו לה את המוות במילים, ביטויים ואמירות שמתאפשרות אך ורק בגלל שהיא אישה. בהרצאה הבאה אולי אני אכין גם את זה, אבל זה דבר ששוב, עוד יעסקו בו לא מעט. למה פספסנו את זה? אז שוב, כאילו, נתניהו פספסנו ב-96, פספסנו ב-2015, בטורקיה ב-2002, כשארדואן נבחר בפעם הראשונה לנשיאות, אז אמרו שהאיש הזה לא יכול להיבחר אפילו להיות מוכתר של כפר. תראו מה הוא עושה שם היום. אותו דבר כמו הברקסיט, גם בברקסיט, התקשורת ומרבית מכוני המחקר לא הצליחו לחזות את מה שקרה. למה זה קורה? מעבר לכל מה שאמרתי להם עד עכשיו. אז שוב, אלה כל מיני רעיונות שעדיין עולים, העסק עדיין טרי, זה אמנם נראה המון המון זמן, אבל הבחירות היו לפני שבוע, נכון? בישראל הבחירות היו לפני, כאילו, בזמן של ישראל, ביום רביעי שעבר בבוקר, דונלד טראמפ ניצח. מאז אפשר לחשוב שכאילו, המון דברים קרו לפחות לי, אבל זה היה בסך הכל לפני שבוע. אז דיברנו על זה שהעולם כנראה משתנה מהר מדי בשביל אנשים מסוימים, אנשים הרגישו שהם לא מצליחים לעמוד בקצב של השינויים. אני חושב שהרשתות החברתיות הן בועה. אני אמרתי את זה לפני כמה שנים, ואחר כך קצת חזרתי בעצמי. אני חושב שהבחירות האלה שוב מעידות על כך שהרשתות החברתיות הן בועה. והן בועה גם במובן הזה שכל אחד מאיתנו בוחר את החברים שלו לעקוב אחריהם בטוויטר ולעקוב אחריהם בפייסבוק, ואנחנו חושבים שכולם חושבים כמונו. נכון? כאילו, כי אנחנו בחרנו. ומי שלא חושב כמוני, אני עושה לו בלוק ונגמר העניין. אז יש עוד מעגלים ויש עוד בועות ויש עוד דברים שקורים מסביב, וכנראה שלפעמים הם יותר גדולים מהבועה שלי, שאני בחרתי בעצמי, או כל אחד אחר מאיתנו. מכיוון שאנחנו נוטים ללכת עם מי שדומה לנו. וכפי שאמרתי קודם, הדור הבוגר יותר, המבוגר יותר, מרגיש מנותק ומוזנח ממה שקורה בעולם. עכשיו, מה יקרה?
קודם כל, נקודה מאוד מאוד מעניינת היא לשים לב לזה שהיה הבדל, דיברנו קודם בשקף של איך בוחרים, אמרנו ששישה אחוזים אחרים הצביעו ברובם להילרי קלינטון, גם כן שני שליש ושליש. אז מאוד מעניין לראות את ההבדל בהצבעה בין יהודים אמריקאים לבין ישראלים אמריקאים. היהודים האמריקאים נהו ברובם אחרי הילרי קלינטון, אבל הישראלים ברובם הצביעו עבור דונלד טראמפ. למה ואיך? בואו נראה את הכתבה שאני העברתי בנושא הזה גם כן לפני הבחירות. שלום עליכם, מלאכי השערים, מלאכי נלו. בבית האבות המפונפן הזה במיאמי מתגוררים גמלאים עמידים, יהודים בעיקר. אנחנו פוגשים אותם בקבלת השבת האחרונה לפני יום הבחירות לנשיאות ומנסים להבין לאן נושבת הרוח הפוליטית כאן. How many of you voted for Hillary Clinton? Well, that's a majority. How many of you voted for Donald Trump? Vazdir. ועודי מנסה להבין למה הם כל כך מבועתים מהאפשרות שטראמפ ייבחר לנשיאות, מאחורי הגב מגיעה תפנית בלתי צפויה בעלילה. You did. Damn right. You did vote for Donald Trump. How can a Jew vote for the other? For Hillary Clinton. Yes, right. Why not? Who made the Iran deal? ג'וליו וישניאק מגיע לכאן מקנטקי, ארצם של מגדלי הבקר, והוא משוכנע שטראמפ הוא האיש שיביא תפארת לא רק לאמריקה, אלא גם למדינת ישראל. He can have a big mouth. I got a big mouth, but he got a good heart. But he's just an ordinary fella. בגילויי האנטישמיות שדבקו במועמד הרפובליקני, מבחינתו, אלה סתם שטויות. How the hell could he be anti-Semite if he gave all that money to Jews and he's got a Jewish grandchild? That's bull crap. וכפי שניתן לשער, וישניאק הוא כאן במיעוט בולט. אני לפחות מאוד ברור לי מה טוב לעתיד של אמריקה, לעתיד של העולם ולעתיד של הארץ. אז בשביל מי אתה הולך להצביע? אני בשביל המדלה, בהחלט, בהחלט. I voted for her. I believe that she is very pro-Israel. I don't trust Hillary Clinton. But she is the lesser of two evils. בקצה האחר של העיר מכונס הפרלמנט של הריביירה. ישראלים שעשו את זה בארצות הברית, אבל מתקשים להשתחרר מהגעגועים לבית. התמונה כאן שונה בתכלית. מי מהאנשים כאן מזהה את עצמו עם הרפובליקנים? אמרתם שאתם מאוזנים, לא? מי מהאנשים כאן מזהה את עצמו עם הדמוקרטים? יש? יש, כן. הגישה של טראמפ, גישה עסקית יותר, היועצים שלו, גנרלים ששירתו בצבא, יותר מיליטנטים, והם יכולים להכריע את הנושא של המלחמה בסוריה. ביתו יהודיה, נתחיל בזה, רגע, נתחיל בזה. הוא יגרום לשינוי, הילרי, תמשיך את דרכו של אובמה, ודרכו של אובמה כלפי ישראל ידועה לנו. וגם כאן יש מי שלא מהסס ללכת נגד הזרם. אדם כזה אין בו אמון ככה, כיוון שהוא טוב בעסקים כשהוא יכול to screw up אנשים אחרים. אני לא רוצה שהוא screw up לא את אמריקה ולא את ישראל. בחזרה לבית האבות, שם פגשנו את מניה פרלמן. הלו. היא נולדה לפני 100 שנים ברומניה, אחרי השואה היגרה לאמריקה הלטינית. לכאן לפלורידה הגיעה לפני שנים ארוכות, אך רק עכשיו ביקשה אזרחות, כדי שתוכל להצביע. Ms. Mania Perlman, our newest United States citizen at 100 years old. Why did you choose that late to become a an American citizen? Besoin, je sais pas, avoir besoin. Moi, je ne comprends pas, Seigneur. Comment autant de gens allaient voter pour Trump? Pour moi, c'est
pas une personne normale. La confiance avec elle. Il n'y a pas de honte. ליווינו אותה אל הקלפי הקרובה, שם קיימה את חובתה האזרחית מאחורי הפרגוד, וזכתה לתשואות. First time voter. How did it go? Wonderful. Trevian, Trevian. ואחרי שסימנה את בחירתה על הזכות לחשאיות ההצבעה, היא ויתרה בשמחה. חוקי? Vous savez déjà. מטה הקמפיין של חברת הקונגרס דבי וסרמן שולץ, שמקורבת מאוד להילרי קלינטון, נמצא בלב מחוז הבחירה שלה, בראוורד, שבמיאמי. הצלחתה כאן מובטחת, אומרים לנו, משום שהמחוז משופע בגמלאים היהודיים שרואים בה בת קרובה, אפילו נחתה. Jewish American yes. for Hillary? Yeah, the overwhelming majority of Jewish voters are Democrats. They turn out for Democratic candidates. They reject the politics of hate that Donald Trump has engaged in. זה מאפשר לה להתפנות לסייע ככל שניתן להילרי קלינטון, הידידה הקרובה. וכשאני שואל אותה האם הישראלים טועים כשרובם חשים שטראמפ טוב יותר ליהודים, היא מאבדת את שלוות רוחה. Oh my god. Yes, they would be absolutely wrong. Donald Trump has absolutely no grasp of foreign policy. He is the most unqualified, intemperate candidate for president that a major party has ever put forward, and I think he would jeopardize our national security and Israel's national security, frankly, if he were to become president. לפי הערכות 30 אלף ישראלים יצביעו בבחירות האלה בפלורידה לבדה. מספר משמעותי ביותר, אולי אפילו מכריע, כשההתמודדות כל כך צמודה. סמי לזמי וערד ניר, מיאמי, פלורידה. טוב, אז ראיתם כאן את ההבדל בין מרבית הישראלים לבין מרבית היהודים בארצות הברית. אנחנו יודעים שלמתנחלים בישראל יש הרבה מאוד ציפיות ותקוות מדונלד טראמפ. זאת הפעם הראשונה, סליחה? מתנחלים. המתיישבים שהם מתנחלים, המתנחלים שהם מתיישבים. יש הרבה מאוד ציפיות, כמו שאמרתי. בפעם הראשונה במערכת הבחירות הזאת הוקם מטה בחירות למתמודד אמריקאי בישראל. יש יותר מ-100 אלף אמריקאים בעלי זכות בחירה בישראל שהצביעו בבחירות האחרונות. מה שמעניין שלמרות החגיגה הגדולה במטה הזה, הנתונים על ההצבעה בישראל היו ש... בניגוד לבחירות קודמות שבהן הפער היה מאוד מאוד גדול והרוב הצביעו עבור המועמד הרפובליקני ומעטים הצביעו עבור המתמודד הדמוקרטי, הפעם הפער היה מאוד מאוד קטן. זה היה 54% עבור דונלד טראמפ ו-46% עבור הילרי קלינטון בארץ, למרות המאמצים הגדולים של המטה הזה, אבל התוצאה היא התוצאה. למרות הציפיות של המתנחלים ולמרות התחושה בציבור בישראל באופן כללי שדונלד טראמפ יהיה טוב יותר לישראל, ובהמשך אם תרצו אני ארחיב בנושא הזה, יש לי גם תיאוריה למה זה קורה. בכל אופן, למרות התחושה הזאת, ראש הממשלה בנימין נתניהו וחלק ניכר משריו היו מבועתים מהרעיון שדונלד טראמפ יהיה נשיא ארצות הברית. נתניהו העדיף את ה, כמו שאמר הזקן ההוא שם בבית שיהיה בריא, בבית האבות במיאמי, התחלתי את היום עם טטיאנה, אז תסלחו לי. בבית האבות בבית האבות במיאמי, נתניהו העדיף את ה-Devil he knows, את השטן המוכר. מאשר מישהו שהוא לא מכיר, ו...
באמת, הבעיה עם דונלד טראמפ שאף אחד לא יודע מה הוא חושב, למה הוא מתכוון, אין לו אג'נדה, אין לו תפיסת עולם, פעם הוא אמר אחד, פעם הוא אמר שתיים, במהלך ה... פעם הוא אמר אחד, פעם הוא אמר מינוס אחד, זה יותר נכון להגדיר את זה ככה, במהלך הקמפיין, שאלו אותו, הוא דיבר על כך שהמדינות שמקבלות סיוע מארצות הברית יתבקשו להחזיר את הסיוע בחזרה, שאלו אותו, גם מדינת ישראל? הוא אמר, כן, גם מדינת ישראל. אחר כך הוא חזר בו בעניין הזה, וישראל הפכה להיות קלף מאוד מאוד רציני בקמפיין שלו, אבל עדיין אנחנו לא יודעים מה תפיסת עולמו לגבי כלום, לגבי שום דבר. המבחן הראשון יהיה למעשה בהצגת הקבינט שלו, מי יהיו השרים בממשלה. אנחנו אתמול ישבתי בחמש כבר ודיווחתי על... בלגן בבניית הקבינט של דונלד טראמפ, קרב כולם בכולם, יש כל מיני דמויות שרוצות את התפקידים השונים, רובן דמויות חסרות ניסיון בטח ביחסים בינלאומיים ובמדיניות, מעניין יהיה לראות נשיא ללא ניסיון שבוחר בשרים ללא ניסיון, אין ספק שלנו בתקשורת זה יהיה ניסיון מאוד מאוד מעניין. השיחה הראשונה של דונלד טראמפ הייתה, או המנהיג הראשון שהתקשר לדונלד טראמפ כדי לברך אותו היה עבד אל-פתאח אל-סיסי, נשיא מצרים, לא בדיוק אביר זכויות האדם, מישהו שלא הסתדר מאוד עם ממשל קלינטון אובמה, אובמה קלינטון, וגם לא קלינטון קרי, לקח את השלטון בכוח, אבל... הוא רצה לוודא שטראמפ מגבה אותו ובצד שלו, הוא היה הראשון להתקשר. השני שהתקשר היה בנימין נתניהו. בנימין נתניהו בטקסט של השיחה שפורסם, ההתרשמות שלי שהוא מנסה לנעול את טראמפ בהצהרות שלו במהלך מערכת הבחירות. אמרת שתהיה איתנו, אמרת שאתה בעד מפעל ההתיישבות, אמרת ש... אין פתרון, אין שתי מדינות לשני עמים, אמרת ואמרת ואמרת. ארדואן ופוטין, חברים טובים עכשיו, גם הם מיהרו להתקשר לדונלד טראמפ. חמינאי לא התקשר לדונלד טראמפ. חמינאי, המנהיג העליון של איראן, מי שעומד מעל הנשיא, יריב גדול של ארצות הברית, גם אחרי ההסכם שנחתם, וטראמפ הרי אמר שהוא יבטל את ההסכם, על פניו, נראה מה טראמפ יעשה. ושמתי פה גם תמונה של אביגדור ליברמן, עם הכיתוב שלו, עם סיסמת הבחירות, מילה זו מילה. למה שמתי פה את אביגדור ליברמן? משום שמאביגדור ליברמן אנחנו יכולים אולי להקיש משהו על מה שיעשה טראמפ. שמעתם משהו מהניה בזמן האחרון? אתם זוכרים מה אמר אביגדור ליברמן על הנייה? 48 שעות, כן. ועברו 48 שעות, וירו רקטות, ועברו עוד 48 שעות, ושוב ירו רקטות, וליברמן פודר. כן, אז זה לא ממשלה של ימנים, זה ממשלה של לפלפים, הוא אמר לי בראיון. אז עכשיו גם הוא לפלף, למה גם הוא לפלף? אני חושב שאת הביטוי הזה המציא אריאל שרון, כשהוא אמר שדברים שרואים מכאן, כשאתה מגיע ללשכת ראש הממשלה, לא רואים משם. וזאת הייתה רוח הדברים בנאום הקבלה, נאום הניצחון של דונלד טראמפ, וזאת הייתה רוח הדברים שהוא השמיע באוזניו של ברק אובמה, בפגישה ביניהם שהייתה למחרת בבוקר. דרך אגב, שזאת הפעם הראשונה בהיסטוריה של ארצות הברית, שנשיא נבחר מגיע לפגישה עם הנשיא המכהן בבטוס הולכת, במטוס הסילון, הבוינג הפרטי שלו. כן, זה גם כן מעיד משהו על מה שעובר עלינו. בכל אופן, הוא היה הרבה יותר מעולף באלף, דונלד טראמפ, כשישב עם ברק אובמה. אובמה גם אמר לו, תהיה העברת שלטון מוסדרת, אבל תבין, כשאתה פה, בבית הזה, אחרי שנבחרת, ואתה אומר דברים שנויים במחלוקת, יש לזה הרבה יותר משמעות ממה שאתה אומר במהלך הקמפיין עצמו. אני חושב שאובמה הוא באמת
אדם משכמו ומעלה, אפשר להסכים איתו, אפשר לא להסכים איתו, אבל ההתנהלות שלו מעוררת השתאות. אתמול אובמה הגיע לסיור פרידה ממדינות אירופה, נחת ביוון, ימשיך משם לגרמניה, ואובמה נושא את המסר, תסמכו על טראמפ. טראמפ הוא הנשיא הנבחר, תסמכו עליו, הוא נאמן, הוא נאמן לאמנות שארצות הברית חתומה עליהן, הוא ראוי לאמונכם. בפוליטיקו, שזה אתר פוליטי, כפי שניתן להניח אמריקאי, הכותרת אתמול הייתה שברק אובמה הוא השגריר הראשון שמינה דונלד טראמפ. כן, הוא כבר מסתובב בעולם ואומר, חבר'ה, תישארו עם טראמפ, אל תהיו חרדים מדי. He doesn't have to. הוא יכול לשתוק, וגם בסדר. בריאיון שנתן דונלד טראמפ יומיים אחרי היבחרו לוול סטריט ג'רנל, עיתון שמרני, לכאורה אמור להיות עיתון הבית, הוא אמר כמה דברים שראויים לאזכור. הוא אמר שהוא קיבל מכתב מקסים מנשיא רוסיה ולדימיר פוטין, ואמר שהם מתכננים שיחת טלפון ביניהם. השיחת הטלפון הזאת התקיימה בשבת, פוטין התקשר, הרוסים הוציאו את התקציר של השיחה, שזה יפה ונדיר. סיכמו למנות צוותים שיכינו ביקור קרוב ביניהם. אחר כך נאמר שהביקור הזה לא יתקיים לפני ההשבעה ב-20 בינואר, אבל הרוסים בהחלט מקווים ומעריכים שדונלד טראמפ ישנה מהקו הנוקשה של ברק אובמה בעיניהם, ויסייע להם יחד לפתור את בעיות העולם. מבחינתם זה תן לנו יד חופשית בסוריה, נהרוס כל מה שאפשר, אולי גם מדאעש בדרך אם זה יסתדר לנו. בינתיים הוא לא אמר לא. על ישראל פלסטין, מה שהוא אמר, הוא אומר, זאת העסקה האולטימטיבית. ביזנסמן, זאת עסקה. דרך אגב, הוא פשט את הרגל 7 פעמים, נכון? אז, אבל הוא רואה בזה עדיין עסקה, והוא אומר, מכיוון שאני איש של עסקאות, אני רוצה לעשות את העסקה הזאת, ואם העסקה הזאת אפשרית, זאת תהיה העסקה הנהדרת ביותר עבור האנושות. אז כן, גם בליל הבחירות עצמו, אני ראיינתי אחרי הניצחון את אחד מיועציו הקרובים, יש לו 2 יועצים ישראלים, יהודיים, חובשי כיפה, דיוויד גרינברג, שרוצה להיות שגריר בישראל, ומקווה שהוא ייתן לו להיות השגריר בישראל, וג'ייסון גרינבלט, וג'ייסון גרינבלט אמר לי שהוא רוצה להיות השליח המיוחד של דונלד טראמפ לתהליך השלום במזרח התיכון. אמרתי לו, ג'ייסון, יהיה תהליך שלו תחת טראמפ? זאת אומרת, כן, כמובן, אנחנו לא נזניח את זה, כמובן שנתחשב בעמדות הצדדים וכו' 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 וכו', נראה אם אפשר להתקדם, אבל רבותיי, אם מישהו חשב שאלה, מתיישבים? מתיישבים. Whatever, אוקיי. לתושבי יהודה ושומרון, יהיה... לגמרי, בסדר. נכון, לגמרי, לחלוטין, אנחנו מסכימים בעניין הזה, ובגלל זה צריך לפתור את העניינים, אבל זה לא המנדט שלנו כרגע. ולהבדיל מעמית אחר שלי, שיבדל לחיים ארוכים, אני לא מתיימר לפתור את הבעיות, אלא רק לספר עליהן. בכל אופן, דונלד טראמפ מתכוון לעסוק בעניין הזה, וגם אם לא, במאמר מוסגר, אפרופו ההערות שהערתי קודם, עדיין יש כמה מיליוני אנשים פה בתוכנו שצריך לעשות איתם משהו. לא יודע אם לדונלד טראמפ יהיה הרעיון מה, אבל אולי. בעניין סוריה הוא אמר דברים מאוד נכוחים. הוא אמר שדאעש זה הרע, ובצדק. הוא אמר ש... פוטין, אומר שאסד נלחם בדאעש, אז הוא צריך להיות בצד של הטובים. פוטין נלחם עם אסד בדאעש, אז זה הצד של הטובים. אז הכל מאוד מאוד ברור,
שוב, אמרתי לכם שנתניהו היה מבועת מזה שדונלד טראמפ ייבחר להיות נשיא, ואני אומר את זה מידיעה, לא מערכה, ונראה לי שיש לו סיבה טובה. משום שאם לפני 4 שנים במדינת ישראל חשבו שאסד הוא חלק מהפתרון ולא חלק מהבעיה, הגישה הזאת השתנתה לחלוטין, משום שאסד בסוריה היום זה איראן בסוריה, ואחרי שבשבוע שעבר נבחר מישל אאון לעמוד בראש מדינת לבנון, להיות נשיא לבנון, בחסות חיזבאללה, זה אומר שאם אסד נשאר בסוריה, אז לאיראנים יש קשת מלאה סביבנו מצפון, ואולי גם מדרום, ליחסים שלהם עם חמאס כרגע קצת על קוצים, אבל יכול להיות שיהיה להם אינטרס לשפר אותם ברגע שהם ישלימו את הגזרה הצפונית שלנו. אז חבר'ה, לשים לב. לא בטוח שהנשימות העמוקות וריקודי ההורה היו במקום. עוד דבר מעניין מערכת הבחירות הזאת, אני לא יודע אם שמתם לב, אני מסקר מערכות בחירות מ-1980 בארצות הברית, אז זה היה רונלד רייגן מול מגדל הבוטנים ג'ימי קרטר, שקרטר הפסיד. בכל אופן, אף פעם לא נתן מתמודד בארצות הברית רעיון לכלי תקשורת ישראלי. לפני, בשנת 2000, הייתה פה קונדוליזה רייס. אתם יודעים מי זאת קונדוליזה רייס? הייתה אחר כך מזכירת המדינה של ג'ורג' דאבלי בוש, וב-2000 היא הייתה היועצת של ג'ורג' דאבלי בוש. ושאלתי אותה אם יש סיכוי שדונלד טראמפ, אם יש סיכוי שג'ורג' בוש המתמודד ייתן לי ראיון בחדשות ערוץ 2. אז היא אמרה לי, מרניר, אם הייתה לך תחנת רדיו קיקיונית במדינה מתנדנדת בארצות הברית, הוא היה נותן לך ראיון. פה בישראל זה ממש חבל לו על הזמן, הוא לא, הזמן של המתמודדים בארצות הברית הוא כל כך יקר וכל כך קצר, שאין להם זמן לזה, אבל השנה גם הילרי קלינטון נתנה ראיון ליונית לוי, וגם דונלד טראמפ נתן הרבה ראיונות לישראל היום. וזה פתרון אחידה, ישראל היום. מכיוון שישראל היום זה עיתון של שלדון אדלסון, ודונלד טראמפ רצה תרומות משלדון אדלסון, אני מניח ששלדון אדלסון אמר לדונלד טראמפ, שוב, פה אני מניח, אני לא יודע, שכדאי להעביר מסר לישראלים, ואת המסר הזה כדאי להעביר באמצעות ישראל היום. אנחנו חוזרים לתוכניות של דונלד טראמפ, אז אחד היועצים שלו כבר אמר גם בראיון ווליד פארס, שזה היועץ הפוליטי, יועץ דיפלומטי, יועץ לעניינים בינלאומיים שלו, אמר בראיון לבי-בי-סי שטראמפ לא יבטל את עסקת הגרעין עם עיראק, ואולי הוא בעצם לא יעביר את השגרירות לירושלים, למרות שהוא הבטיח כמו שכולם לפניו הבטיחו. נעשה את זה רק בקונסנזוס, הוא אמר. רק לא אמר קונסנזוס של מי? אולי קונסנזוס של הפלסטינים? נראה לי שהפלסטינים לא יסכימו ששגרירות ארצות הברית תעבור לירושלים, כל עוד אין הסדר עם הפלסטינים. אז בכל אופן, שוב, דברים שרואים מכאן לא רואים משם. אבל רבותיי, אני פחות מוטרד, וזה פרשנות, אני פחות מוטרד מדונלד טראמפ. אני מוטרד מאמריקה, פה למעלה, אני מוטרד מאמריקה שבחרה בדונלד טראמפ, בדונלד טראמפ שלפני הבחירות. אני באמת מאמין במערכת האיזונים והבלמים של הדמוקרטיה האמריקאית, לא לאפשר לדונלד טראמפ לעשות שטויות מוחלטות. הוא יעשה דברים שכולנו לא נאהב, כולנו לא נאהב. אבל אני בכל זאת מאמין בדמוקרטיה האמריקאית. היא תעבור את דונלד טראמפ. גם אם זה 4 שנים או 8 שנים, תקופת נשיאותו תסתיים, יבוא מישהו אחר. אני כן מוטרד, רבותיי, ממה שהולך להיות בשנה הבאה באירופה. בחירות בגרמניה,
בחירות בצרפת, בחירות בהולנד. בחודש הבא יש כבר בחירות בחירות לפרלמנט באוסטריה. הימין הקיצוני מלבלב, הימין הקיצוני פורח, ואני חושב שההצלחה של דונלד טראמפ אחרי הברקסיט תיתן לגיטימציה לדברים מאוד לא סימפטיים באירופה. שוב, לנו בתקשורת, בחדשות החוץ, יהיה מאוד מעניין, אבל אני מציע לכם, למי שמתעניין באקטואליה, לשים לב למה שהולך לקרות באירופה. אני מניח שתשומת הלב התקשורתית עכשיו תעבור בעיקר לארצות הברית עם כל מה שקורה עם טראמפ, אבל האדמה מבעבעת באמת עכשיו באירופה. זה אותי מאוד מדאיג. לפני סיום, אני רוצה להראות לכם את השקפים האלה של, אתם בטח ראיתם במהלך כל השידורים האלה, למעלה יש את כל מערכות הבחירות, איך אמריקה נצבעה, אדום, כחול, אדום, כחול, כחול זה הדמוקרטים, הליברלים, הלכאורה מתקדמים, לעומת האדום, הקונסרבטיבים, הרפובליקנים, השמרנים יותר. כחול אדום, אמריקה נצבעת יותר ופחות בכל מערכת בחירות, ועמוס בידרמן, אחד הקריקטוריסטים המובילים והקולעים ביותר במדינת ישראל, העלה לטוויטר שלו איזשהו סקט שהוא לא פרסם, שמתייחס למדינת ישראל ככה. אז יש לנו את תל אביב רבתי כחולה, ליברלית, וכל השאר אדום. חומר למחשבה. זה מה שיש לי להגיד לכם. אם יש שאלות, אני אשמח לענות. כן. קודם כל, אתה, באמירה האחרונה שלך אתה מאוד צודק, ואם הייתי צריך להגיד את זה קודם, אז הייתי אומר, ולמרות כל הדברים האלה, מערכת הבחירות הבאה נתנהל בדיוק אותו הדבר. אני חושב שכל העוסקים בסטטיסטיקה של מדעי המדינה ומדעי החברה צריכים לבחון את עצמם, וצריכים לבדוק איך עושים את זה. אתה יודע, שמעון פרס אמר שסקר זה כמו בוסם. טוב להריח אותו, לא לשתות אותו, לא להשתכר ממנו. סליחה? עכשיו, זה לא נכנס לאף אחת מהכתבות שלי, כשאני, שוב, בדיעבד, אתה יודע, אנחנו יותר חכמים, הייתי אולי כן צריך להכניס את זה, אבל כשצילמתי את הזקנה בתמיה, מצביעה בקלפי, אתה יכול להניח שזה לקח יותר מה... 20 שניות שהקדשנו לעצם ההצבעה בכתבה. אז כל הזמן שהיא הסתובבה בפנים, ראיינתי כמה אנשים מחוץ לקלפי. והרוב אמרו לי, הילרי, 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 הילרי. אחד אמר, אני לא רוצה להגיד. אמרת לו, למה אתה לא רוצה להגיד? אני לא רוצה להגיד, אתה לא תאהב את מה שאני אומר. מה אני... בסדר, אם אתה רוצה לשמור על זכותך, זה בסדר, אבל אתה נותן לי כל מיני רמזים. אמר לי, לא, לא, אני מעדיף שלא. אמרת לו, מה, אתה תצביע to make America great again? כאילו סיסמתו של דבר, הוא אומר, אני יודע מה שאתה מתכוון, אל תוביל אותי בכחש, אל תסחוף אותי. אמרנו, בסדר, תודה, שלום. הוא כנראה הצביע דונלד טראמפ, אבל הוא התבייש להגיד לי שהוא מצביע דונלד טראמפ. כנראה שאנשים בסקרים גם משקרים. זה במקרה הרע. במקרה הטוב, תגיד מין הצמח, או אומרת מין הצמח, ומה נוגב ודומיהם, הם אומרים, הסקרים נכונים לאותו רגע. אז באותו רגע, זה היה הלך הרוח. לפי זה התנהלו. אחר כך השתנתה התמונה, זה להבדיל מסקר לצורך העניין, אם אתה עושה ניסוי מדעי, ניסוי, לא מדעי, אבל ניסוי בהשפעה של תרופה לצורך העניין. אז יש לך, השפיע, לא השפיע. כן, זה לא,
כאילו, הדבר שאתה מודד אותו הוא חומרי. אתה מודד משהו חומרי. פה אתה מודד דעה של אנשים. אז במקרה הטוב אתה מביא את התמונה הנכונה באותו רגע שהיא משתנה. במקרה הרע אתה משקר. עכשיו, אני היום בהספד שלי לטטיאנה הופמן אמרתי שבמהלך כל מערכת הבחירות הזאת, טטיאנה הופמן כל יום אמרה לי, ערד, תראה, הלוס אנג'לס טיימס יש להם סקר שנותן לדונלד טראמפ 4% של יתרון, או 2% של יתרון, או 6% של יתרון. אמרתי לה, כן, אבל זה משוקלל כבר בממוצע הסקרים וזה הולך לאיבוד, וחוץ מזה אומרים, אני בדקתי את העניין הזה וניסיתי להבין למה, אמרו לי שהמתודיקה של המתודולוגיה של הסקר היא לא נכונה, של ה-LA Times. זה מה שאמרו כל אלה שעלה להם אחרת. עכשיו, לצורך העניין, הילרי קלינטון כנראה קיבלה, ולא כנראה, היא בטוח קיבלה יותר קולות בארצות הברית מדונלד טראמפ. הילרי קלינטון קיבלה כנראה קרוב, מעריכים שזה יגיע ל2 מיליון קולות יותר מאשר דונלד טראמפ. אבל בגלל שיטת האלקטורים, היא לא תהיה נשיאה. אז לצורך העניין, הסקרים שבדקו את מה שקראנו להם הסקרים הארציים, צדקו. הילרי קלינטון קיבלה יותר, אבל השיטה לא אפשרה לה לנצח. מה יהיה בפעם הבאה? בדיוק אותו הדבר. כן. לא, הישראלים. נכון, נכון. אז מעניין אותך. אז אני אגיד ככה. תראו, יש איזושהי תפיסה במדינת ישראל, בתקופה האחרונה, שממשל רפובליקני יהיה טוב לישראל יותר מאשר ממשל דמוקרטי. עכשיו, כמו שאמרתי לכם, אני כבר עוסק בעיתונות 2-3, ואני זוכר ב-82, מלחמת לבנון הראשונה, לא יודע מי מכם היה אז בינינו, אני מקווה שעורכם... מה? אוקיי. אז במלחמת לבנון הראשונה, מנחם בגין היה ראש ממשלה ורונלד רייגן היה נשיא, והיה כסח היסטרי. רונלד רייגן לא היה מוכן לקבל את התמונות של ההרס שישראל עושה בבירות. ונזף בבגין, ובגין אמר, אנחנו לא וסלים שלכם. כן, אנחנו מדינה עצמאית. אחר כך יצחק שמיר היה ראש ממשלה. ויצחק שמיר היה מוקצה בארצות הברית. והממשל של ג'ורג' בוש, האבא, הקפיא ערבויות לבנייה, הוא הקפיא ערבויות לקליטת עלייה, זה היה 92, הגיעו 1,000,000 עולים לארץ, היה צריך כסף לבנות להם בתים, לשכן אותם, לתת להם סל קליטה. ממשל בוש היה ממשל רפובליקני לאילה, הקפיא את הערבויות, בשביל הכספים האלה, בגלל הבנייה בהתנחלויות. אמרו, עד שאתם לא מפסיקים לבנות בהתנחלויות, אין לכם ערבויות. אין כסף. ובסופו של דבר, שמיר הגיע לוועידת מדריד שנכפתה עליו על ידי הממשל הרפובליקני. ישב ג'יימס בייקר, שהיה שר החוץ שלו, אפשר לראות את זה באינטרנט, אמר, אדוני ראש הממשלה, ראש ממשלת ישראל, ברגע שתהיה מוכן להפסיק לבנות בהתנחלויות, תתקשר אלינו, זה מספר הטלפון, נטפל בך. עד אז אין קשר. ג'ורג' דאבליו בוש, אחר כך, אחרי ביל קלינטון, גם כן בתחילת הדרך עם שרון, היה שם כסח לא קטן. היה נאום צ'כוסלובקיה של אריאל שרון, אמר, אנחנו לא צ'כוסלובקיה. הדברים הסתדרו רק אחרי ששרון התחיל עם תוכנית ההתנתקות, שלתפיסתי היא אסון גם כן, זאת אומרת, אם מישהו רוצה את זה for the record, גם בזמן אמיתי חשבתי ככה, אבל לא משנה. אבל זה, רק אז התחיל להתפתח אותו רומן של ג'ורג' דאבליו בוש עם שרון ומפת הדרכים, ואחר כך באולמרט, לא משנה מה נהיה מאולמרט, אבל הייתה ועידת אנפוליס, היה איזשהו סוג של תהליך מדיני. אז מה קורה פה, שאלתי את עצמי.
מה קורה פה? איך זה שבימין הישראלי כמהים לשלטון רפובליקני? מה זה? אבל אני האמת שחשבתי, יש לי את הפתרון לחידה, אני תכף אחלוק את זה איתכם. אתם לא, חלקכם לא תאהבו את זה. אני חשבתי שזה common knowledge, שכולם יודעים את זה, אבל מסתבר שלא. פתרון החידה הוא שבנימין נתניהו, בכל ימיו כראש ממשלה, התנהל אך ורק מול ממשל דמוקרטי. בתקופת כהונתו הראשונה, התנהל בנימין נתניהו מול ביל קלינטון. בתקופת כהונתו השנייה, כל 7.5 השנים שנתניהו עכשיו בשלטון, זה מול ברק אובמה. ונתניהו לא מוכן לתת כלום. בשביל זה הוא נבחר, בשביל זה יש לו ממשלה כזאת, המפקד, תפדל, לך על זה, תעשה משהו, אבל לא משנה. נתניהו לא מוכן לתת כלום, בגלל זה הוא כל הזמן היה בכסח עם הממשלים הדמוקרטיים. אז לכאורה, אם יבוא ממשל רפובליקני, יהיה טוב. גם התומך הגדול של נתניהו, אדלסון, שלדון אדלסון, הוא גם כן רפובליקני. אז לכאורה, הרפובליקנים יגיעו, יהיה טוב. עכשיו, על פניו, למרות מה שנתניהו באמת חשב, על פניו זה החלום הרטוב. לא סתם נשיא רפובליקני, גם הסנאט רפובליקני, גם בית הנבחרים רפובליקני, רבותיי. בנט בממשלה, ליברמן בממשלה, טראמפ נשיא, רפובליקנים פה, יאללה תפתרו את הבעיה, נראה אתכם. אני מחכה. קיבלת תשובה? קצת ארוכה. עוד שאלות, כן, שם. תראה, אני אגיד לך ככה, גם דונלד טראמפ צייץ מתישהו ב-24 שעות האחרונות, וגם היועץ הבכיר של ג'ורג' דאבלי בוש ב-2000 אמר, אחרי הבחירות של 2000, זאת השיטה, ככה מתנהל הקמפיין, וככה זה יהיה. זאת אומרת, אם השיטה הייתה אחרת, היינו מתנהלים אחרת. אז קודם כל, זאת השיטה, ואף אחד בארצות הברית כרגע לא מתקומם על השיטה הזאת. אפילו הילרי קלינטון והמטה שלה, אף אחד לא מאתגר את השיטה הזאת ברגע זה. המקור של השיטה הזאת הוא כפול. קודם כל, האבות המייסדים של ארצות הברית העריכו שהעם לא מספיק חכם כדי לבחור את נציגיו, כדי לבחור את נשיאו. אז בשנים קודמות באמת בחרו אלקטורים. האלקטורים הם אנשים בשר ודם. עד היום, דרך אגב, בדצמבר הם מגיעים לוושינגטון ומצביעים. עכשיו, היו תקופות שהאלקטורים היו לא היו אלקטורים לפי מפלגות, אלא האלקטורים יכלו לבחור את הנשיא, כל אחד יכול לבחור כראות עיניו. ברבות השנים, כשהאוכלוסייה בארצות הברית החלה להתרכז יותר במרכזים אורבניים ולהיות יותר מפוזרת בתוך הספר האמריקאי, ההיגיון שעומד מאחורי השיטה הזאת זה לתת כוח גם לספר. כלומר, אם בניו יורק חיים 15 מיליון איש, ו-15 מיליון מהם דמוקרטים, הם יכולים לתת 29 אלקטורים, זהו. כלומר, אם הרוב בניו יורק מגיע אחרי 7.5 מיליון, זה לא משנה אם הצביעו 7.5 מיליון בניו יורק עבור הדמוקרטים, או 10 מיליון עבור הדמוקרטים, זה עדיין, הכוח הוא עדיין אותו כוח. וזה שומר על הכוח של מדינות כמו נבדה, כמו קנטקי, כמו נברסקה, כמו ויומינג, מדינות שהן גדולות פיזית, אבל מאוד קטנות מבחינת האוכלוסייה שלהן.
טוב, לא טוב. בשבילהם זה טוב. וככה עובדים. זאת האסטרטגיה, זאת הפוליטיקה, וזה מה יש.